ערב טוב לכולם. לי קוראים גבי מוצקין ואני ראש מכון ון ליר, והתפקיד שלי הערב זה לשבת ראש במשך הערב הזה. אני קצת מהסס לפתוח במה שאפשר היה לומר ברכות, והסיבה היא שיש הרבה אנשים בקהל שהכירו את יהודה לא פחות ואולי הרבה יותר טוב ממני, ויחד עם זה זה נפל בתפקידי גם לומר כמה מילים עליו ועל ההיכרות שלי איתו. אני הכרתי את יהודה בפעם הראשונה כשחזרתי ארצה ב-1982. ואני זוכר עד היום הזה את השיחה הראשונה, שהנה היה בן אדם שלא ידע בכלל מה זה small talk. ותמיד היה קשה מאוד להיכנס איתו לשיחה על דברים טריוויאליים. והסיבה היא שהוא היה תמיד מופנה לקראת הראות שלו של איזשהו עתיד, איזה משהו תכליתי שהוא רוצה לבנות. אני לא יודע אם זה היה קשור לחוויות שלו בילדות של השואה, אז בן אדם שבאופן שיטתי רצה, כך אני תפסתי אותו, להתכחש לכל עבר מפני שהוא רק ראה את העתיד. ואני חושב שהנקודה הזאת זה חוט שני בכל מעשיו, ולכן שהוא שאב את הכוח תמיד לבנות את כל המוסדות, בין אם זה מכון ון ליר, מכון קורן, הוויסנשאפטסקולג, האוניברסיטה בבודפשט, הוא הרי בנה כל כך הרבה מוסדות שונים, ובערב הזה אנחנו רק נייחד את הראות למה שהוא עשה בארץ בין השאר. עכשיו, עוד דבר שיש להגיד עליו, שכל חייו, כך אני תפסתי אותו, הוא היה, על אף שהוא עמד בנקודת כוח במשך הרבה שנים, הוא היה, הרגיש את עצמו להיות אוטסיידר. ומפני שהוא הרגיש בעצמו כאוטסיידר, בכל חברה שהיא, הוא גם העריך מאוד אוטסיידרס, ותמיד היה מעוניין באנשים שהם איכשהו לא במתכונת הרגילה, וחיפש את האנשים המיוחדים, ובעניין הזה היה לו טעם מצוין, טעם אסתטי חזק ביותר. הוא העריך אנשים לפי הטעם האסתטי שלו, זה דבר שהוא הכיר היטב, ולכן הוא קידם אנשים מקוריים וידע מה זה. אני חושב שאני אדגים לכם רק דבר אחד שאני רוצה לספר, שאני באתי אליו לפני כמה שנים כשנכנסתי לתפקיד, והוא התחיל לפרוס בפניי את התוכנית שלו לחינוך הגבוה, והוא החליט שהשכלה כללית זה לא דבר שצריכים לתת באוניברסיטה ל-BA, כי הוא חשב שב-BA צריכים לקמוד מקצוע. אבל לעומת זאת, כל בן אדם שלומד ל-MA ודוקטורט, היה טוב שהוא יעבור קודם כל שנתיים של השכלה כללית. אז אני עם הראש הפרקטי שלי, שאלתי אותו, יהודה, אתה חישבת כמה זה עולה? ניסיתי חשבון קטן. ואז הוא אמר, לא, זה לא מעניין אותי. הוא תפס את הרעיון הבסיסי שמי שבאמת צריך ראייה רחבה והשכלה הכללית, אלה הם היוצרים, אלה הם הפיזיקאים הגדולים, אלה הם האנשים בכל תחומי מדעי הטבע והרוח, ושאנחנו עושים איזושהי טעות שאנחנו אומרים לאנשים להתמקד דווקא בשלבים המתקדמים של הקריירה שלהם, ואנחנו אולי עושים את זה דווקא בגלל סיבות של נוחיות ושל כלכלה. לא כך הוא חשב. אחד האנשים המאתגרים ביותר שפגשתי בימי חיי, ואני מקווה שאני קצת ממלא את התפקיד ברוחו. תודה רבה לכם. אני עכשיו אבקש מפרופסור קורי לשאת את דברי ברכה בשם מכון קורן. ערב טוב. כמו גבי וכמו רבים אחרים שיושבים כאן, וגם כאלה שלא יושבים כאן, גם אני זוכר היטב את הפגישה הראשונה שלי עם יהודה. זה היה ב-1983, כאשר באתי למשרדי המכון, אז הוא היה כמו היום בבניין גילמן, שאז היה מחוץ לתחום בשבילי, מקום שלא מגיעים אליו. אבל רציתי לברר מה זה הדבר הזה שנקרא מכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות, עדיין לא על שם קורן אז, ורציתי להתעניין האם זה יהיה מקום מתאים להמשך לימודיי בכיוון של דוקטורט. כמובן שלא ידעתי אז שלאחר הפגישה הזו המכון יהפוך לנדבך מרכזי בחיי, ושכחלק חשוב מזה דמותו של יהודה תלווה במשך שנים רבות את עולמי האינטלקטואלי והמקצועי. וזה נכון אני חושב גם לרבים אחרים מתלמידי המכון ומהמקומות אחרים שיהודה עבד בהם. בשנתי הראשונה כסטודנט במכון התקיים כאן במכון ון ליר אירוע צנוע ומלבב לכבוד יום הולדת 50 של יהודה.
המכון שלנו אז היה מקום מאוד אינטימי, וגם לכן כל התלמידים הוזמנו להשתתף במסיבה, מה שכמובן נחשבתי אז ככבוד גדול. ובין המברכים היה, וזה דבר שלא מפתיע, אני חושב, לפחות את אנשי המכון, היה שבתאי אונגורו. ומתוך הדברים שלו, אני זוכר היטב, שהוא ציטט את מה שהוא אמר אז, הפסיכולוג האמריקאי אברהם מאסלו, זו היה הפעם הראשונה שאני שמעתי את השם הזה, ובאותה שנה זה, שמעתי הרבה שמות שלא שמעתי קודם לכן, חלק גדול מהם שמעתי אותם מפי יהודה. מה ששבתאי אמר, בציטוט, למאסלו, היו הדברים הבאים. מי שמחזיק רק פטיש בידו, רואה כל בעיה כאילו היא הייתה מסמר. הבעיה של יהודה, הוסיף שבתאי ואמר, היא שיש לו פטיש ומברג ופלייר ומסור וצוות ועוד כל מיני כלים ששבתאי פירד והזכיר באותה הזדמנות. התיאור הזה היה מדויק וקולע, ללא ספק, ובהחלט הוא אפשר גם לי להסביר לעצמי את המשמעות של אותו תהליך שהתחיל אז להתגבש כחלק מהיותי תלמיד במכון, תחת המנהיגות האינטלקטואלית הברורה והמובהקת של יהודה אלקנה. ריבוי הכלים הזה שאליו כיוון שבתאי בדבריו, מצא ביטוי מאוד ברור בדרכו של יהודה כבונה מוסדות, אותה תכונה שמודגשת כל כך כאשר מתארים את פועלו. בתחילת דרכו של המכון, למשל, בתקופה שמכונים דומים למכון שלנו בעולם, חיפשו לגבש דרך ייחודית שתאפיין את המחקר שנעשה בתוכו, יהודה בחר בדרך שמאופיינת קודם כל בפלורליזם מתודולוגי שהיה נהוג במכון. ואני לא מתכוון בכך לאיזו אמירה כללית ובלתי מחייבת, או אפילו חוסר אמירה, אלא למאמץ מאוד ברור, בכוונת מכוון, שהתבטא במינויים שאותם יהודה יזם במכון, באורחים הרבים שהביא בפני תלמידי המכון, בסוגי הכנסים שארגן, בסוגי הדוקטורטים שעודד בתוך המכון, ובכיוונים שפתח בפני התלמידים הרבים שטיפח בתוכנית המצטיינים באוניברסיטת תל אביב. המפתח עבורו תמיד היה איכות, מקוריות, תעוזה, ואף פעם לא איזה בחירה של מגמה, בטח לא של מגמה אופנתית או של מתודולוגיה דווקא מסוג מסוים. כאשר אני חושב על יהודה מאז לכתו, או כשאני משוחח עם עמיתים עליו, אני מדמיין היסטוריון שיקום בעתיד הלא רחוק, ושירצה אולי לכתוב, נניח, ביוגרפיה אינטלקטואלית, ולתאר את השקפותיו ואת פועלו ואת השפעתו של יהודה. איך יהיה על ההיסטוריון הזה לפעול על מנת לעשות את מלאכתו נאמנה? והאם בכלל הוא יוכל לעשות את מלאכתו נאמנה? משום שברור לכולנו שהשפעתו של יהודה פעלה בדרכים מורכבות ולא לגמרי נהירות. שלא תמיד מה שנותר ברשומות או בסוגי עדות אחרים שההיסטוריונים יכולים להסתמך עליהם, ממצים את משמעותה. הקמת מוסדות והנהגתם כבר אמרנו, וכבר יאמר פעמים רבות. זו באמת תרומה בולטת לעין ותמיד מעוררת השתאות. מן הדברים שנשמע כאן הערב, מפי שלושת הדוברים, נלמד בוודאי גם על זוויות שונות של מורשתו וכתביו. אני חושב אבל גם על מישורים נוספים שבאו לידי ביטוי בעיקר באינטראקציה האישית עם תלמידים ועמיתים בכיתה או מחוץ לה, ושחשוב גם אותה לציין. ואני רוצה לתת דוגמה קצרה מאוד, אבל בעיניי מאוד מייצגת וחשובה. אני חושב למשל על הג'ורנל קלאב, שהיה נהוג שנים רבות במכון קון. במסגרת של הג'ורנל קלאב הזה, יהודה דאג תמיד להביא בפנינו את כל המגוון הקיים של כתבי העת שהיו קשורים במישרין, או אפילו בעקיפין, בתחום האקדמי שלנו. Archive for History of Exact Sciences, Social Studies of Science, Synthes, כל המגוון הקיים. קשה לתאר את החשיבות ארוכת הטווח של הדיונים שקיימנו אז בהנחייתו. עברנו על כל סוגי הכתבים ושוחחנו על התפיסות הדיסציפלינריות שמשתקפות בהם, על סוגי הטיעונים והחומרים שכל אחד מהם ראה כלגיטימיים או כרלוונטיים, על המוסדות שעמדו מאחוריהם וכן הלאה. אבל אני חושב שעוד לא המציאו את הערת השוליים שבה ניתן להפנות את הקורא ולהסביר לו את החשיבות של הדיונים האלה לגיבוש התפיסות והכלים ששימשו אותנו בעבודה כזו או אחרת שכל אחד מאיתנו פרסם מאוחר יותר. אבל האם מישהו מאיתנו
מפקפק בנוכחותם המהותיים של הנוכחותה המהותית של השפעה של יהודה בעבודות האלה. בפגישתנו הראשונה במכון, יהודה נתן לי, כמו שנתן לכולם, עותק של מאמרו, A Programmatic Attempt at an Anthropology of Knowledge, שיהיה ושאולי אני אקרא. כמובן שראיתי לעצמי חובה לקרוא את זה ומהר. ולמרות שהבנתי מעט מאוד בפעם הראשונה שקראתי אותו, הוא קסם לי מיד, וחשבתי שבאמת יהיה לי כדאי להשקיע את כל המאמץ הנדרש כדי להבין אותו לאשורו. מאז קראתי את הטקסט הזה פעמים רבות, וגם ציטטתי אותו לא מעט, כל פעם על היבט אחר שלו. כשחשבתי על המאמר הזה בימים האחרונים, עלה בדעתי שגם יהודה עצמו חזר בקרא בו כמה פעמים, ועם הזמן הלך והבין יותר ויותר את הרעיונות החשובים שהוא עצמו ביטא שם. יהודה אהב את צמד המילים בלתי פוסק, כך אני זוכר מדבריו. הוא ידע לזהות דיאלוג ביקורתי בלתי פוסק, בחינה בלתי פוסקת של תהליכים ודברים מהסוג הזה. יהודה איננו עוד, אבל רעיונותיו איתנו, והרעיונות האלה של יהודה ימשיכו להיות נוכחים בנו, הם ימשיכו לשמש לנו בסיס והשראה להמשך של בירור בלתי פוסק בדרכנו. תודה. אני מבקש מפרופסור רבקה פלדחי לשאת את דברה, מורי יהודה, איש אשכולות. תבנית היחסים שלי עם יהודה, המדריך שלי בדוקטורט, לא שומעים כי אין רמקול. לא, לא, יש, יש, תקדי, תקדי. צריכה פשוט לדבר לרמקול. אוקיי. תבנית היחסים שלי עם יהודה, המדריך שלי בדוקטורט, התקבעה לפני כ-40 שנה, או כמעט 40 שנה, ולא ממש השתנתה מאז. הוא היה לי מורה, כמו לרבים אחרים. מורה ומורה דרך. מי שהציב בפנינו אתגרים אינטלקטואליים והציע לנו כלים, אמצעים להתמודד עם האתגרים הללו, ספרים, אבל יותר מכך, שיחות, פידבק, ויכוחים. הוא הציע גם מקום. המרחבים הבנויים והגינה של ון ליר ולפעמים הבית שלו, ובני שיח מלומדים בעלי שיעור קומה שהיו חבריו ועמיתיו בארץ ובעולם והגיעו לכאן לירושלים בהזמנתו. למדנו מהם, בילינו איתם בארוחות, בדרך כלל כאלה שיהודה בישל בעצמו. לפעמים התעמתנו איתם, יצאנו איתם לקונצרטים, חלקם התקיימו בוון ליר בזמנו, ולתיאטרון ולאופרה באירופה. יהודה היה אדם מטפח אנשים, אדם מזין, מזון אינטלקטואלי בוודאי. מי מהתלמידים שלו לא הכיר את הספרייה שלו? מי לא שאל ממנו ספרים? מי לא שמע ממנו על ביצועים מוזיקליים חדשים? אבל גם מזון של ממש, כי הוא ממש אהב לבשל, ועשה זאת בפשטות ובחום. וכך, בכל האמצעים הללו, הוא יצר קהילה של לומדים, או נכון יותר, קהילות, כי היצירתיות המלומדת שלו פעלה לא רק כאן. גם בתל אביב, גם בבוסטון, גם בסטנפורד, גם בברלין, גם בציריך, גם בבודפסט. הגעתי לשיעור האגדי של יהודה בהיסטוריה אינטלקטואלית בשנת 1974. ומן הרגע הראשון הרגשתי שהוא כמו מחזיק בידיו מפתחות לשאלה שעדיין לא ידעתי לנסח, אבל היא העסיקה אותי שנים קודם לכן. אכנה אותה לרגע הקשר בין תוצרי תרבות לבין המציאות החומרית, הפוליטית והאתית, בה הם מופיעים וחיים. מאז שאני זוכרת עצמי, קראתי הרבה מאוד ספרות יפה בעברית ולא רק. הקשבתי הרבה למוזיקה, הרביתי ללכת לקונצרטים ולתיאטרון. התגובה של הוריי לכל זה הייתה אמביוולנטית. אפשר לומר שהם ראו בכך בריחה מן המציאות. למה את חולמת? למה את כל כך לא פה? נהגו לומר לי. ובאמת, כשהייתי מפליגה למחוזות הללו, נהגתי להתנתק מן הכאן ועכשיו, וכאילו ללכת למקום אחר. באותה הרצאה ראשונה להיסטוריה אינטלקטואלית הבנתי שלתוצרי תרבות שכל כך ריתקו אותי יש כאן ועכשיו, שההפרדה אינה הכרחית, שאפשר וצריך לקשור בין מציאות פוליטית ומוסרית לבין אותם טקסטים היסטוריים ופילוסופיים, מדעיים וספרותיים שלימים הפכו אובייקטים נחשקים של מחקר.
זה הפך לאתגר האינטלקטואלי שמניע אותי עד היום. ובאותה רוח אני רוצה לעסוק בדברים שאני אומר כאן עכשיו, בעיקר באנתרופולוגיה של הידע, שאני רואה בה את הפרויקט המחקרי המרכזי של יהודה, אבל גם בפרקסיס שנבע מהפרויקט הזה והזין אותו. התשוקה לאידאות הייתה המנוע העיקרי בעבודתו. הוא התגאה, בצדק אני חושבת, ביכולתו הנוקבת לזהות אידאות מעניינות, רעיונות חדשים. אלא שלא מדובר ברעיון כדבר מופשט, נהפוך הוא. נקודת המוצא הייתה שאידאות לא מסתובבות בעולם חסרות גוף. רעיונות נולדים בקונטקסט היסטורי ותרבותי מסוים, והם נישאים תמיד על ידי אנשים או משוקעים באובייקטים או בפרקטיקות יצרניות או במעשים פוליטיים. רעיונות הם תמיד בעלי גוף. פרויקט האנתרופולוגיה של הידע היה ניסיון להבין את סוג הרציונליות שנמצא בתשתית של החיבור בין אידאות לגופים שלהם, לפרקטיקות, למעשים. החקירה של יהודה סביב התמות האלה התמקדה קודם כל במדע, אבל היא התפתחה לכיוון של הרהורים על המדע המערבי ביחס לשיטות חשיבה לא מערביות, על הנאורות האירופית ועל ביקורת הנאורות. ובדבריי היום אני רוצה להאיר את המהלך הזה וגם להאיר עליו. ובסוף אני אתייחס בכמה מילים גם לאותו פרויקט שהעסיק אותו יותר מכל בשנים האחרונות, שאלת ההשכלה הגבוהה בכלל והאוניברסיטה של המאה ה-21 בפרט. אז אני אתחיל, אני אדבר קודם על האנתרופולוגיה של הידע. העבודות של יהודה על המדע נכתבו בהקשר ההיסטורי של שנות ה-60 וה-70, בהם פרחה הדיסציפלינה שלנו. כמו כל שדה בינתחומי של ידע, היא הייתה קרועה בין אוריינטציות תיאורטיות וזרמים היסטוריוגרפיים שונים. הזרם הפוזיטיביסטי בפילוסופיה של המדע היה אז עדיין מאוד דומיננטי, ומולו ביקש יהודה לבנות את החלופה שלו. והוא טען שהפוזיטיביסטים לא באמת הבחינו בין העולם לידע על העולם. וכך כתב על וייטהד, פילוסוף המדע הבולט במסורת הפוזיטיביסטית. אני מצטט אותו באנגלית כי הוא לא כתב בעברית פרט למאמרים שכולכם מכירים בארץ. For Whitehead, knowledge of the order of the world is conflated with the order of the world itself. זוהי טענה חזקה כלפי Whitehead והפוזיטיביסטים אחרים, שסברו כי תיאוריות מדעיות המנוסחות בשפה מתמטית ומבוססות על עובדות אמפיריות וניסויים מדעיים פשוט משקפות ומגלמות את הטבע ודרכי פעולתו. ובכך הוא חשב, הם בלבלו בין שיקוף של המציאות כאילו ללא תיווך לייצוג, פרי של שרשרת של תיווכים באמצעות התיאוריה, באמצעות מודלים מתמטיים וניסויים. ולמרות שיהודה עצמו לא דיבר במונחים של שיקוף או ייצוג, זאת תוספת שלי, הוא כן קרא בתיגר בכל רם נגד פוזיטיביזם פשטני לטעמו שהתעלם מבעיית התיווך. ולעיתים הוא קרא לכך תרגום, לא תיווך. התרגום שהאינטלקט האנושי זקוק לו במפגש עם העולם. יהודה התייצב מול הזרם הפוזיטיביסטי עם חלופה של עצמו. בעיקרון חשב שמדענים ממשיגים את העולם, לא משקפים אותו, וניסה לעשות תיאורטיזציה של המשגה מדעית. רבים מבני דורו השתתפו באותו מאמץ ביקורתי כנגד הפוזיטיביזם והציעו תיאוריות של המשגה משלהם. יהודה ידע לייחד את עמדותיו ולחדד אותן באמצעות מטאפורות חזקות. הוא כינה את המטאפורות שהדריכו אותו בשמות. והן הפכו למושגים. המושג הכי נפוץ שנקשר בשמו, ורבים מאוד מצטטים אותו, היו תדמיות הידע, Images of Knowledge, הכלי המרכזי שלו לחידוד ההבחנה הללית שהוא הציע בין אמירות על העולם לבין אמירות על ידע. למשל, כאשר קופרניקוס הציע להחליף את מערכת הכדורים השמימיים הנעים סביב הארץ כמרכז במערכת הנעה סביב השמש, לא היה בנמצא נימוק טכני שיצדיק העדפה של אחת מן המערכות האלה על פני ראותה. המערכת של קופרניקוס לא טעמה טוב יותר את התופעות ולא הציעה תחזיות מדויקות יותר של אירועים שמימיים.
אבל קופרניקוס הצדיק את המהלך שלו בטענה שהמערכת ההליוצנטרית יותר הרמונית ויותר פשוטה, מפני שהצליח לסדר את הפלנטות במסלולים שתנועתם איטית יותר ככל שהתרחקו מן המרכז, כלומר בסדר הכרחי וקבוע. וכך נראה שהבחירה שעשה בגוף הידע בין הגיאוצנטריזם להליוצנטריזם עברה דרך הפילטר של תדמית ידע מקובלת בין מתמטיקאים, על פי השיקולים אסתטיים של סימטריה ופשטות מובילים ומצדיקים התפתחויות בגוף הידע. אז כאן אני רוצה עוד קצת לחדד את ההבחנה הזאת בין גוף הידע ותדמיות הידע שהייתה מיוחדת לו. רשת התיאוריות, הפתרונות, הבעיות הפתוחות, המתודה והמטפיזיקה המדעית מתגבשת לגוף ידע. לעומת זאת, אמונות על תפקיד המדע, על מקורות הידע, על אמונה, על תצפית או על תיאוריה מתמטית, ההיררכיה ביניהם ומקורות הלגיטימציה של הידע הן תדמיות ידע. ואני רוצה שתחשבו רגע על המושגים האלה ברמה הלשונית. גוף, במקרה זה גוף של ידע, הוא דבר סולידי, מוצק, דבר שכבר התגבש. תדמית היא שיקוף של קונסנזוס חברתי ותרבותי. היא פחות יציבה מגוף, וכך מהווה לעתים קרובות מנוף, או לפחות מסנן לשינוי. במילים אחרות, לפי יהודה, הידע אינו עשוי מקשה אחת. בתוכו ניתן להבחין ברמות שונות שאפשר להפריד ביניהם לצרכים אנליטיים. הבחנה כזו מבטאת את התובנה כי זיהוי בעיות במדע, ניסוח של היפותזות, בחירות מתודולוגיות, כל אלה אינם נובעים לוגית מגוף הידע, אלא מושגים במסע ומתן ובתהליך של שכנוע, לעתים ברמה של הפרט ולעתים בין קולקטיבים. יהודה קינה את הרציונליות של התהליכים הללו בשם תבונה הרמומית, אני מתרגמת אותו, הוא דיבר על cunning reason, מושג שאת השורשים שלו הוא זיהה בתרבות היוונית, במיוחד בתחום ההתדיינות המשפטית. לטענתו, סוג כזה של רציונליות דומיננטי בתהליך של הבניית מדע. והטענה הזו הייתה כמובן מנוגדת לדגש של הפוזיטיביסטים על רציונליות אפיסטמית. באמצעותה הם אפיינו את המתודה המדעית ואת המדע הטוב, המדע המערבי, שבו ראו את המדע היחיד הרציונלי ולגיטימי. יהודה העמיד את התבונה הרמומית, אני אקרא לה אולי גם תבונה פרקטית, במרכז התהליך ההיסטורי של הבניית ידע מדעי. ולכך הייתה משמעות כפולה להתפתחות פרויקט האנתרופולוגיה של הידע שלו. אז אני רוצה לדבר על שתי המשמעויות, מה יצא מזה, מה-cunning reason. מצד אחד, הדגש על רציונליות לא אפיסטמית הוביל לעיון ולהתערבות בשיח האנתרופולוגי, שהיווה מוקד לדיונים על רציונליות בשנות ה-70 וה-80. בין שיח מובהק שלו לעניין זה היה רובין הורטון, אנתרופולוג בריטי שחי בניגריה, הוא פרסם בשנות ה-70 מאמר רב השפעה על חשיבה אפריקאית מסורתית ומדע מערבי. בתגובה כתב יהודה הרהורים על רובין הורטון, במינרווה הוא פרסם את זה. מאמר שבו הוא הצטרף לתזה של הורטון על פיה ניתוח של קוסמולוגיות מסורתיות מצביע על קוהרנטיות מרשימה של החשיבה האפריקאית המסורתית שאינה נופלת מן הקוהרנטיות המאפיינת תיאוריות מדעיות. ניתוח כזה, טען הורטון, מפריך את הטיעונים של אנתרופולוגים מסורתיים על אודות תרבויות פרימיטיביות שכאילו מאופיינות בהיעדר קשרים לוגיים. זה היה שיח האנתרופולוגיה הקודם לו. לשיח הזה הוסיף יהודה טיעונים משני סוגים. הוא הסכים עם הורטון, בין היתר על סמך קריאה בספרות הפסיכולוגיה הקוגניטיבית של פיאז'ה, של אלכסנדר לוריה ושל לב ויגוצקי, שהקוסמולוגיות המסורתיות מעידות על תחכום תרבותי רב והפעלה של קשרים לוגיים מפותחים. כושר לוגי קבעו שניהם משותף לכל בני האדם כתכונה אוניברסלית. מצד שני, טען יהודה, הבחירה של האפריקאים להבין את הטבע באמצעות מודלים מבוססים על אופן הארגון של חברות אנושיות ולא על מודלים מכניסטיים, כפי שעשה המדע של המאה ה-17, היא תוצר של תדמית הידע שכבשה, של תדמיות הידע שכבשו את הדמיון המדעי במערב, אבל לא הייתה להם אחיזה בתרבות האפריקאית. הבחירות הללו הן פרי של אסטרטגיות פרשניות המאפיינות את התבונה הערמומית.
ולא של תהליך לוגי דדוקטיבי. הורטון חילק את הדיון שלו בחשיבה אפריקאית מסורתית ומדע מודרני לשני חלקים. בחלק הראשון הדגיש את הדמיון ביניהם. בחלק השני סרטט את התהום המפרידה. יהודה לעומתו ראה את ההבדלים במונחים של תדמיות ידע, ולא כפער איכותי מעין great ditch או מחסום בלתי עביר בין תרבויות. שהרי תדמיות הידע נתונות במסע ומתן חברתי ותרבותי גם בתהליך הבניית הידע המדעי וגם בתהליך של בניית קוסמולוגיות מסורתיות. ולעניין הזה יש השלכות פרקטיות עצומות כמובן על החינוך למדע בפרט ועל הפצת ידע בכלל של המערב בתרבויות לא מערביות. מאמרים לא מעטים שעוסקים בחינוך למדע ובתיאוריה של התפתחות בעולם הלא מערבי מצטטים את מה שאני עכשיו ככה עקבתי אחריו, את מה שהתקבע כתזת הורטון אלקנה. מצטטים את זה גם היום. אז זה פן אחד של האנתרופולוגיה של הידע. הפן השני הוא של ההתעקשות על שהרציונליות אינה עשויה אור אחד, כי יש סוגים שונים של תבונה, היה פן נוסף בעבודתו של יהודה. ההתעסקות שלו בנאורות שהעלתה מחדש את השאלה מהי רציונליות מערבית, וההשתתפות שלו בביקורת הנאורות. אני לא ארחיב על זה, אני יודעת שירון ידבר על זה. אני רק אומר שהחשיבה של יהודה על הנאורות כפי שהתקבלה ושוכפלה במערב התבססה על אותם ערכים ביקורתיים שהופיעו כבר קודם לכן בחשיבתו על המדע ועל קוסמולוגיות מסורתיות. במיוחד ביקר יהודה בכל הזדמנות את ההתמכרות לחשיבה דיכוטומית, לא דיאלקטית ולא קונטקסטואלית של יורשי הנאורות שהייתה פשטנית בעיניו. הוא דחה את הדגש האקסקלוסיבי על עליונות המדע ביותו מנותק מדיון קונטקסטואלי בתרבויות אחרות וניסה להחליף את הגישה הדטרמיניסטית לפרוגרס בהיסטוריה בכלל ובהיסטוריה של המערב בלבד באמצעות הדימוי שלו את ההיסטוריה כתיאטרון אפי. בכל הדברים האלה, בכל התכונות, שלושת התכונות האלה של חשיבת הנאורות הוא ראה רעות חולות. כנגד קריאה וולגרית במפה האינטלקטואלית של המאה ה-17 במונחים של דיכוטומיה בין אמפיריציזם לוקיאני ואפריוריזם אידיאליסטי קרדזיאני, הוא גייס קריאה פרשנית רגישה של טקסטים מקוריים והראה שפרנסיס בייקון, שנחשב אמפיריציסט וולגרי, הבין למעשה את היחס הדיאלקטי המורכב בין תיאוריה שמקורה באינטלקט לבין עדות החושים, ומול הדטרמיניזם ההיסטוריוגרפי הפרוגרסיבי, אותו דימה לגורל בדרמה הטרגית של היוונים, הוא העמיד את הגישה של התיאטרון האפי בנוסח ברכט ובנימין. באופן דומה הוא גייס את הפילוסופיה של הצורות הסימבוליות של ארנסט קסירר כדי להצביע על עושר נקודות המבט והפרוגרמות המדעיות שהתקיימו בתרבות המערבית בכל תקופה, וזה מה שלא לא מתיר סלקציה של גיבורים כאילו שהובילו את המדע באופן לינארי ודטרמיניסטי לקדמה ההכרחית. מבקריו של יהודה האשימו אותו בניגוח המדע. אמרו שהוא תומך בחשיבה הרציונלית, אבל אלה היו האשמות מופרכות. אין ספק שרציונליות במובן עמוק ולא טכני, כזו שאינה מוציאה רגשות ואינה מתעלמת מאינטרסים, עניינה אותו יותר מכל, אולי משום שהוא עצמו היה רציונליסט אמוציונלי, מורכב, מזן מיוחד ונדיר. והוא כתב כך, מיין איז אן אטמפט, באותו מאמר פורסם על הפרוגרמה, על האנתרופולוגיה של הידע, מיין איז אן אטמפט טו גיב א רשיונל theory of understanding culture. אני חושבת שכאן הוא גילה את האינטרס המרכזי שלו, התעניינות בסוגים שונים של רציונליות. המבקרים שבו והאשימו אותו ברלטיביזם. הוא טען שאפשר להיות ריאליסט ורלטיביסט בעת ובעונה אחת, וגייס את אלברט איינשטיין כדי לחזק את טיעוניו. הוא קרא לכך, עוד דימוי, חשיבה בשני נדבכים, two-tier thinking, עוד מטאפורה שהפכה למושג. מדענים בוחרים את הפרובלמטיקה שלהם ולמעשה גם את התיאוריה באופן רלטיביסטי אולי, כלומר דרך המסננת של תדמיות הידע, אבל מצד שני התיאוריה בה בחרו ואותה ניסחו שכוללת כבר סלקציה של עובדות נתפסת על ידם כמציאות.
למעשה, כמו רבים וטובים, למשל פוקו, למשל איין הקינג, ואפשר לצטט הרבה אחרים, הוא האמין בקונסטרוקטיביזם חברתי, אבל לא קיבל שזה מחייב זניחה של גישה ריאליסטית לעולם. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על מה שמעבר למדע. פרויקט האנתרופולוגיה של הידע חושף ונותן פשר לשני ההיבטים המרכזיים בעבודתו של יהודה. דרכו המחקרית והקשר בינה לבין הפרקסיס שלו בבניית קהילות של לומדים. למרות ששיחק במגרש הפילוסופי וביקר את הפוזיטיביזם הלוגי, מראשית דרכו האמין בהיסטוריות של כל חשיבה אנושית ולקח ברצינות את ההשלכות של אמונה כזאת. כפי שהראיתי למטה, עמדותיו האפיסטמולוגיות לוו תמיד בגיוס של דמויות היסטוריות וחקירה של הטקסטים שכתבו. כשדיבר על תיאור עבה, thick description, מושג שאותו שאל מגירץ ששאב אותו מרייל, כמתודה העיקרית של האנתרופולוג של הידע, הוא השתמש בקריאה הרחבה שלו בקפלר, גלילאו וקופרניקוס, ההתעמקות בכתבי פרנסיס בייקון, ובמיוחד בתפיסה הדיאלקטית של בייקון את היחס בין ידע שמקורו באינטלקט וידע שמקורו עדות חושית. נחושים. ההתעמקות הזו הובילה אותו בדיעבד לעיקרון של חשיבה בשני נדבכים, אותו הדגים גם במאמריו על איינשטיין. העניין שלו בתדמיות ידע התבסס על קריאה יסודית, הן בסוציולוגיה של הידע בנוסח מנהיים וובר, הן בפסיכולוגיה קוגניטיבית בנוסח פיאז'ה. פה הייתי צריכה להזכיר כמובן את הידידות שלו עם שמואל אייזנשטאט, שבעצם אפשר לדבר על זה עוד הרבה ואני לא אספיק היום. הן בפסיכולוגיה קוגניטיבית בנוסח פיאז'ה, לוריה וויגוצקי. החקירה שלו את המדע כללה תיאוריה של גידול ידע, שהייתה למעשה תיאוריה של ההיסטוריה של הידע ושל התרבות. בהקשר זה הוא התעמק במושגים שנטבעו בתרבות היוונית הקלאסית, כמו שאמרתי, הדרמה הטראגית והדרמה הטראגית בעיקר, כמו גם בכתבים של ברכט ובנימין על התיאטרון האפי בהשוואה לדרמה הטראגית. אלה הם דוגמאות ספורות לרוחב היריעה של קריאתו, למלומדות שלו שמעולם לא היוותה בשבילו ערך לכשעצמה, אלא כלי למחשבה על הבעיות שעניינו אותו. הוא נהג להצביע על הפער בין ידע שחסום תמיד על ידי גבולות דיסציפלינריות ואינטרסים מקצועיים לבין בעיות בעולם שאינן ניתרות לפתרון בכלים דיסציפלינריים. הוא התעניין בבעיות אמיתיות. בהתחלה בשאלות של טיפוח מצוינות ובניית אליטות, מאוחר יותר בשאלות של אי שוויון והשכלה גבוהה ולא בקנונים הדיסציפלינריים. ולכן המחקר שלו חצה גבולות, נעשה במשיכות מכחול רחבות וסירב להתמקד בפרטים ולשכוח את היער. וכך הוא גם לימד. הוא הגיע לכיתה עם תיקים ענקיים, עמוסי ספרים מדיסציפלינות שונות שנראו לו רלוונטיים לבעיה שעסקנו בה. הוא עודד אותנו להפוך כל טקסט לבעיה. הסמינר נערך בצורת שיחה מתמשכת, בה לא ניתן היה לא להשתתף. אבל אם נטלת חלק, מוטב שעשית זאת עם בגאז' ענק של ידע בתחומים רבים ככל האפשר. משפות עתיקות ומודרניות ועד מוזיקה ופיזיקה. הוא עודד טמפרמנטים אינטלקטואליים שונים ומנגודים, גם כאלה שהיו שונים בתכלית משלו. אותי למשל זה הוביל לשכוח 15 שנים בטקסטים לטינים על מכניקה שנכתבו על ידי מורים ישועים שלימדו במערכת אקדמית למהדרין ולא פחות דתית למהדרין. הוא הבין מצוין שההתמקדות הצרה כביכול בטקסטים הללו נועדה לבסס תזה רחבה ברוח שלו. אבל הוא לא היה לגמרי מרוצה. כששלחתי לו פרק בספר שאני כותבת, הוא קרא בתשומת לב ובדקדקנות והתפעל. למרות זאת, לא נמנע מלשאול למה צריך כל כך הרבה פוטנוט. הוא חשב שזה נוקדני. הוא היה מורה נפלא, מורה מפרה, חריף, ביקורתי, נדיב, מפרגן, וגם מורה קפדן. איתי הוא היה קפדן. וזה מביא אותי לנקודה האחרונה, עליה רציתי לדבר. פרויקט ההשכלה הגבוהה. את רוב שנותיו האחרונות הוא הקדיש לפרויקט הזה שהתבסס על המסקנות שהוציא מביקורת הנאורות שלו. כמו שהוא ציין במפורש בהקדמה לספרו האחרון, האוניברסיטה של המאה ה-21. הוא
הוא התכוון בכך לצורך העכשווי להיחלץ מן הפונדמנטליזם הנאור, כפי שקרא לו, ולהדגיש מולו חשיבה בקונטקסט, אינטראקציה בין תיאוריה לפרקטיקה, פריצת גבולות של הדיסציפלינות הקיימות, כדי לטפל בבעיות הכבדות של העולם כיום, כגון אי השוויון הכלכלי. בראייתו הנבונה וארוכת הטווח, הוא חשב את הצד הכלכלי של ההשכלה הגבוהה, הוא חשב אותו, גבי, גם אם הוא אמר לך שלא, בלי להזניח את התכנים. לכן דיבר על הצורך ברפורמה של הקוריקולום, במיוחד של התואר הראשון. ופה הוא הדגיש באמת את ההכרח לשלב הוראה דיסציפלינרית עם חינוך לאזרחות מושכלת ואחראית, והרי אתם יודעים שהוא היה דוגמה לאזרח כזה, ומאמריו התפרסמו בעיתונים עד לאחרונה ממש, וממש בימים האחרונים הוא הגיב לסיפור המחלקה בבאר שבע, ואמר שאין לו ספק שמדובר בפוליטיזציה מזיקה של האוניברסיטה. הוא גם דיבר על הצורך לחשוב מחדש את העיקרון ההומבולטיאני היסודי של שילוב בין המחקר להוראה באוניברסיטאות, כאן אני לא הסכמתי איתו והיו לנו ויכוחים קשים ונוקבים בעניין הזה. הוא לא האמין שבעידן שבו 50% ויותר מן האוכלוסייה במדינות המפותחות משואפת לרכוש השכלה אקדמית, שאפשר בתקופה כזו, שבה גם הממשלות מחבצות את תקציבי האוניברסיטאות בכל מקום, שאפשר באמת לעשות את זה באופן ההומבולטיאני. אבל כדי לפצות על כך, הוא חשב לעומק, יחד עם עמיתו וחברו שפרסם איתו את הספר האחרון, שעומד לצאת, הנס קלופר, על תרבות הלמידה המשתנה שמתגבשת בקונטקסט של טכנולוגיות האינפורמציה החדשות. אבל בעיקר הוא חשב על האופן שבו ניתן לעודד גיבוש קהילות של לומדים. ובזה הוא היה באמת מומחה שאין דומה לו. אז בניגוד לדימוי של לאו ושל גבי, של יהודה הממסד, אני סבורה שהוא לא באמת מסד, אף על פי שהיה מנהל מכונן, כי זה לא מה שעניין אותו. מה שחשוב היה לו זה לטפח קהילות לומדים, בהן מתקיימת אווירה של שותפות אינטלקטואלית שוויונית, ודיאלוג ביקורתי וחברות אמת. והקהילות הללו קמו בכל מקום שבו נמצא, תודות לכריזמה שלו. במכון ון ליר ובאוניברסיטת תל אביב, בקולגיום הלוויטיקום ובוויסנשאפסקולה, במכון מקס פלנק להיסטוריה של המדע בברלין, ובאוניברסיטה האירופאית בבודפסט. פתחתי את דבריי בכך שיהודה היה המורה שלי, וזו הייתה ונשארה תבנית היחסים בינינו, למרות שהיינו גם חברים קרובים. באחת הפעמים האחרונות בהן ביקרתי אותו, אמר לי שוב משפט שחזר על עצמו כמעט בכל פגישה. תרימי את הכל, תמיד את לוחשת, כאשר את מגיעה לעניין חשוב. מה שהוא לא לקח בחשבון היה אותה שארית של יראה, בפני איש האשכולות התקיף, שהיה עשוי ללא חת. דימוי שנסעתי איתו, איתי כתלמידה שלו גם 40 שנה מאוחר יותר. יהי זכרו ברוך. אני אבקש מפרופסור ירון אזרחי לשאת את דברו, יהודה אלקנה, שגריר הנאורות בישראל. יהודית, אני מבין שרות לא נמצאת פה. שאול, עמוס ושלומית. אין לי כל יומרה לנסות להקיף במשך כ-20 דקות שהוקציבו לי באכזריות את דמותו יוצאת הדופן ורבת הממדים של יהודה אלקנה. כאינטלקטואל, כפילוסוף מקורי של החינוך הגבוה, דברים שריבקה הזכירה, כיזם ומנהיג של תרבות, כמורה גדול, ואבי המחלקות להיסטוריה של המדע והתוכניות למצטיינים בישראל. מה לעשות, אני לא טוב בלהכניס את הר אברסט לקופסת גפרורים. לכן החלטתי להתמקד בשני מוקדים, האחד הנרמז בכותרת, יהודה כשגריר הנאורות בישראל,
מוטיב הקושר לדעתי את רוב מפעליו וגם נובע מעומק נשמתו. השני, הקצר יותר, נוגע ליהודה כחבר, וליתר דיוק כחבר קרוב שלי, קרוב ל-50 שנה. לעניין הראשון, כאינטלקטואלים אחרים שחוו את החשיכה של השואה, גם יהודה חש בתחילת דרכו, מתחילת דרכו, שהתשובה לפשיזם הרצחני, התשובה ללאומיות אפלה, היא האור של הנאורות. כלומר, טיפוח הידע המדעי והרציונליות בתרבות, בחברה ובשיח הפוליטי. אבל בשלב מוקדם עמדתו זו של יהודה התנגשה, וגם על זה כבר רמזה רבקה, עם קריסת הציפיות ביחס לתפקידו הגאולתי של המדע המודרני, בביסוס עובדות ואמיתות נחרצות ובגילום השאיפה לוודאות ואובייקטיביות והשלכותיהם על בניית דמוקרטיה דיונית, deliberative democracy, שיכולה להשיג קונסנזוס בין אזרחים רציונליים. בניגוד לאינטלקטואלים בולטים במערב, כולל באוניברסיטה העברית, יהודה לא נשאר תקוע בדוגמות של הנאורות הקלאסית, אלא חתר לנאורות חדשה, לנאורות המתאימה לזמננו. הוא כתב, לימד וארגן כנסים תחת הכותרות Rethinking the Enlightenment, Not Restoring, but Saving the Enlightenment. במפנה מחשבתי זה, יהודה הדגיש פרמטרים חדשים של הידע המדעי, העומד בליבת הנאורות החדשה, כשם שהמדע בפרמטרים הקודמים עמד בליבת הנאורות הקודמת. ודאגתו לחזונה של הנאורות החדשה, לדמוקרטיה שאיננה נעולה בדוגמות של קודמתה. בשונה מתפיסת הנאורות הקלאסית של הידע המדעי, כזרע הצומח מתוך עצמו ללא קרקע וללא מים, ה-internalist theory of the growth of knowledge, תפיסת המדע כמפעל אוטונומי שאינו תלוי הקשר, עמדה שהקהילה המדעית גוננה עליה כחומה כנגד הרלטיביזם, יהודה ושותפיו לדעה הבינו שאין מדע אקסטרה קונטקסטואלי, ושקונטקסט חברתי, כלכלי, אידאי וקוגניטיבי אינו מוביל בהכרח לרלטיביזם. לצד הזיקה בין קונטקסט לתיאוריות וממצאים מדעיים, יהודה שם דגש מיוחד גם על הדינמיקה ההיסטורית של התהליך המדעי, כשהוא טוען טענות אלה בשנות ה-70, בזמן שמקהלת המבקרים הייתה עדיין רעשנית במיוחד. ההיסטוריזציה של תיאוריות ידע ועובדות מדעיות נתפסה כחתרנית. יהודה חיבר בין ההיסטוריזציה והקונטקסטואליזציה, תסלחו לי על המילים הארוכות, ההקשריות של הידע כדי להראות את העושר של הרקמה המטאפיזית, המסגור הקוגניטיבי, המטאפורות ההגמוניות בתרבות ודימויי הידע בהתגבשות גופי ידע מדעי. כבר בהקדמה לספרו מ-1974, The Discovery of Conservation Energy, אחד מגדולי ההיסטוריונים של המדע באוניברסיטת הרווארד, איי בי כהן, היה בן מוראי גם כן, אלקנה פריזנטס, אני מצטט אותו, A novel mode of conceiving the growth of knowledge. יהודה קיבל חיזוק רב לעמדתו זו מהוגים כסטפן טולמין, ארנסט קסירר, ארנסט גלנר,
ג'רלד הולטון, רוברט מרטון, אימרי לקטוש, וכמובן שמואל אייזנשטט. הוא הבין לעומק שהגישה הקונטקסטואלית היסטורית מעמידה תפיסת מדע וידע שהיא יותר נגישה לשיח החברתי פוליטי ברוחם של ג'ון לוק וג'ון דיואי, הפרגמטיזם האמריקאי. על בסיס זה גם צמחה התיאוריה שלו על החינוך הגבוה הממזג מדעי טבע והיסטוריה של המדע כגשר גם למדעי החברה ומדעי הרוח. יהודה הסיק ממרכזיות המדע המודרני בחזון הקלאסי של הנאורות, של ההבנה חדשה של המדע תהיינה השלכות מרחיקות לכת על הנאורות הרוויזיוניסטית. לכן הוא הקדיש בלהט את זמנו לבנות את הדיסציפלינה והמחלקות להיסטוריה של המדע באוניברסיטאות ירושלים ותל אביב. עבורו היסטוריה של המדע לא הייתה רק עוד דיסציפלינה או סאב דיסציפלינה, אלא מפתח לרפורמה בתודעה התרבותית הפוליטית של הזמן, גם למדענים, לחוקרים בתחומים שונים וגם לליימן. כמנהל הראשון והמעצב של מוסד ון ליר, יהודה שאף לשנות את הדינמיקה של יחסי הגומלין בין מלומדים ישראלים למרכזי המדע בעולם. הוא שם לב שטובי החוקרים והמדענים בארץ נוסעים הלוך ושוב למרכזים בהרווארד, בפרינסטון, בברלין, וכל אחד חוזר כאינדיבידואל שרכש עושר גדול השמור לבעליו. הוא החליט להפוך את הסדר ולהביא את גדולי ההגות לישראל, לבמת ון ליר, כדי לחשוף אותם ואת השיח האינטלקטואלי הגבוה שהתנהל בעולם מאז, לקהילות החוקרים, הסטודנטים והאזרחים המשכילים בישראל. באחד השיאים של גישה זו, בכנס לכבוד הסנטניאל, 100 שנה להולדת אלברט איינשטיין, הוא הביא ארצה בין השאר את עמיתיו של איינשטיין, דיראק, בנש הופמן, ואת ענקי ההגות, רומן ג'קובסון, אריק אריקסון, עזיה ברלין, ההיסטוריון של האומנות הדגול, מאיר שפירו. תארו לעצמכם, עם קבוצה כזאת שעומדת פה מול הקהילה האינטלקטואלית הישראלית ודנה באלברט איינשטיין ובהשלכות השונות של התורה שלו ושל הביוגרפיה שלו, אני זוכר את הכותרת של ההרצאה של אריק אריקסון, The Victorious Child. זה היה חלק אחר של יהודה, שאחד האנשים שהוא הכיר, אני תכף אדבר על זה, בשם ירון אזרחי, היה רק אז בן 39. הוא דאג לכך שגם אותו אדם ירצה באותו מעמד, ואז כתבתי את מאמרי Einstein and the Light of Prison, שזכה לעמוד על יד בין מאמרו של יהודה ומאמרו של עזיה ברלין. ואין בכלל לתאר את הבוסט שחוויה כזאת נותנת לאדם צעיר, שכבר חזר במידה לא קטנה מאוניברסיטה בארצות הברית. מוקד אחר לאתוס הנאורות של יהודה היה מעוגן, ואת הדבר הזה אני מאוד רוצה להדגיש, בחיבור שהוא עשה בין זיכרון השואה לבניית חברה דמוקרטית נאורה בישראל. במאמר שכולכם יודעים עליו, אמיץ מעורר מחלוקת שזכה להדים רבים בשם בזכות השכחה, שפורסם בעיתון הארץ בשני לשלישי 1988,
ואחר כך תורגם לשפות רבות. מציג יהודה שהיה ילד ניצול שואה, עמדה בלתי צפויה בעד ריסון זיכרון השואה. יהודה הבין כבר אז את הכוחות ההרסניים בחברה ובפוליטיקה הישראלית היונקים מפולחן זיכרון השואה והפיכתו לצידוק של תודעה וזהות יהודית קורבנית. הוא זיהה את התהליך המסוכן של הפיכת העם היהודי בישראל לקורבן אונתולוגי, כלומר לתפיסה קיומית של זהותו כקורבן ולכן כצידוק לשימוש הישראלי בכוח. לפי תפיסה זו של הכוח, הישראלי אף פעם לא יוזם הפעלת כוח. הכוח הוא רק אמצעי תגובה, תמיד ריאקציה לאיום קיומי שלעולם איננו שר מן היהודי. המלחמות הן מלחמות אין ברירה, ולכן אין הם שאלה של בחירה וגם לא של אחריות מוסרית. ויקטימס אין להם שום אחריות מוסרית כשהם מתגוננים. במקום גישה זו, העמיד יהודה את זכות השכחה כאסטרטגיה של תרפיה קבוצתית, וכמובן במידה לא קטנה אולי גם פרטית. לפי גישה זו, כל אדם וכל קולקטיב יכול לבחור לו את תכני התודעה המכוונים את ההתנהגות האישית והקולקטיבית. זכות השכחה פירושה ההכרה באפשרות של הכרעה וולונטרית בין התנהלות לאור זוועות העבר ובין התנהלות לאור חזון של עתיד אפשרי, בין מסורת של ציונות הקטסטרופה של הימין לבין המסורת של ציונות ההגשמה של הסוציאליזם הדמוקרטי. יהודה ניסה לעזור ולכונן את היהודי הישראלי כאג'נסי, כפועל, כסוכן רפלקסיבי המעצב את החיים הפרטיים והקולקטיביים כאובייקט, לא כאובייקט פסיבי, המעוצב על ידי דינמיקה דטרמיניסטית של פוסט-טראומה. יהודה היה אדם חריג בעוצמת הנוכחות והאנרגיות שהקרין על סביבותיו. אישיותו הרתיע לא מעט אנשים, בעיקר פקידים ופעילים ארגוניים, ששאף לשתף איתם פעולה. בתחום זה יהודה היה שבע אכזבות, בעיקר מגורמים בממשל הישראלי, במשרד החינוך, במועצה להשכלה גבוהה, כבר אז. באופן פרדוקסלי, הוא תפקד בכל מקום כנסיך נאור, העומד בראש למרות שהתנגד נחרצות להיררכיות. הוא כן תמך ברעיון של אליטה של מצוינות, בתנאי שתהיה אליטה משרתת. יהודה היה יקר לי מאוד. הכרנו לפני כ-49 שנה, בסמינר נפלא של הפילוסוף הידוע סטיבן טולמין, בירושלים, שנתן סמסטר שלם על הפילוסופיה של המדע. במשך שנים רבות בירושלים, בוון ליר, בהרווארד, במכון ללימודים מתקדמים, בסטנפורד, בוויזנשאפט קולג, בבודפשט וחזור חלילה בירושלים, שיתפנו פעולה בכנסים, הרצאות ובפרסומים. הייתה לו השפעה עמוקה מאוד על עבודתי. לא הייתי תלמיד שלו, אבל למדתי איתו. כפי שציינתי בספרי שיצא לאחרונה, למדתי בעיקר ממאמרו החשוב שכבר הוזכר כאן, A Pragmatic Attempt at an Anthropology of Knowledge. היו לנו אין סוף שיחות נפש בארבע עיניים, והרבה מפגשים מרגשים בבית החם של יהודה ויהודית. שניהם תמיד ידעו לחבק חבר בזמנים קשים. קשה להאמין, אך 5 ימים לפני שהלך לעולמו, הוא טלפן אליי לשאול כיצד אני מרגיש לאחר שעברתי איזושהי בדיקה. במשך 50 שנה, לבוא אל חדרו של יהודה, אל דירתו, משרדו, בכל מקום שהיה,
זאת הייתה תמיד חוויה של כניסה לחלל קסום. מלא תמונות, ספרים בפילוסופיה, היסטוריה ואומנות ומוזיקה בביצועים נפלאים, כפי שהזכרת. אתה נכנסת כבר כאילו לרנסנס האירופאי המאוחר. לכן אמרתי, הוא היה נסיך של הנאורות בישראל, שבחלקה הגדול הייתה עדיין מאוד מאוד מדברית. ועם זה לא הספיק, יהודה, כפי שכבר צוין, היה גם גורמה שף. הוא שילב באיכות הגבוהה של האסתטיקה של הקיום אותו גילם, אינטלקט, אומנות וארוחות מן הסוג שפרידריך הגדול היה רגיל לעשות לאינטלקטואלים בממלכתו. אני בטוח שהאוכל היה יותר טוב כאן. אני באמת חש שנוכחותו של יהודה הייתה כה חזקה, כה עמוקה, כה אקסטנסיבית, שהיא מסרבת להתפוגג אף לאחר לכתו. וטוב שכך. ליאו כבר הזכיר כאן את המילה ביוגרפיה. אם הדבר הלא נעשה עדיין, אני ממליץ מעל במה זו למוסד וניר לגייס ביוגרף מצטיין בעל כושר נדיר ומוכשר שיכתוב את הביוגרפיה של יהודה כאשנב להתפתחות התודעה והתרבות בישראל בשנים בהם פעל ועמד בראש הנסיכות שלו כאן וכהנצחה של אדם מופלא שעשה גדולות. תודה רבה. אני מבקש מדוקטור דניאל דור לשאת את דברו, דיוקנו של האומן כאיש צעיר. בבקשה. תודה רבה. במידה מסוימת, אני חושב שיהודה מין אדם כזה שעוד הרבה הרבה זמן אנחנו נמשיך לשאול את עצמנו, אני חושב, שאלות כדי לנסות להבין את הסוד של האישיות הכל כך מיוחדת, שונה, אחרת הזו, שהיה לנו את המזל הגדול בחיים החד פעמים שלנו לפגוש אותה, להיות איתה, לבלות איתה, לשמוע ממנה וכן הלאה. ואני הייתי רוצה בכמה דקות האלה, במידה מסוימת כהמשך לדברים שכבר נאמרו כאן, ובמידה מסוימת במעגלים קצת אחרים, לנסות לסרטט כמה קווים לאיזשהו דיוקן, שהבסיס שלו, היסוד שלו, אומר שאנחנו צריכים לחשוב על יהודה כאומן. כלומר, אנחנו נמצאים בתוך הקשר שבו אנחנו מדברים ברעיונות, על רעיונות, אנחנו משתמשים בשפה, אנחנו נמצאים באיזה סוג מסוים של עשייה אינטלקטואלית, אבל במידה מסוימת, ככה התחושה שלי לאחר הרבה שנים של היכרות ותקופה ארוכה עכשיו של חודשים של ניסיון להבין באמת את התופעה המדהימה הזה שהיה האיש הזה, במידה מסוימת אנחנו צריכים לחרוג ממעגלי השפה האלה, ללכת מעבר לשאלת הרעיונות וההתעסקות בהם, על כל המורכבות והדברים המאוד מאוד חשובים שנאמרו כאן, ולנסות לדבר על יהודה כאומן. כלומר, לנסות לדבר עליו כאילו שהוא היה, נניח, מנצח של תזמורת, או כאילו שהוא היה, למשל, מלביש בתיאטרון, או במאי, או כאילו שהוא היה אבובן, או כאילו שהוא היה מצייר או מפסל וכן הלאה וכן הלאה. ובמידה מסוימת, ברגע שאנחנו מתחילים לדבר בצורה הזו, אני חושב שהרבה מהתופעות הכל כך מדהימות של יהודה פתאום מקבלות איזשהו מובן רגיל. הרגיל הזה הוא מאוד לא רגיל, אבל הוא רגיל במובן שזה שם את יהודה בתוך איזשהו הקשר שבתוכו אנחנו אולי יכולים להבין, אני חושב, יותר טוב את הדבר הגדול הזה שקרה לנו, לכולנו, שיצא לנו להיות בחברתו. אני רוצה משום כך להגיד כך וכך דברים על כמה וכמה נקודות, ובכל אחת מהם אני רוצה לעשות את אותו סוג של תרגיל. להגיד, תראו, יש כאן משהו שכאשר אנחנו מנסים להבין אותו בתוך הקשר מצומצם של דיון על רעיונות, הוא נראה שונה, אחר וכן הלאה, אבל כאשר אנחנו חושבים עליו, כמו שאנחנו חושבים על אומנים, הדבר מתברר כפשוטו. האיש פשוט התייחס
לדברים שאנחנו קוראים להם רעיונות, וגם לדברים שאנחנו קוראים להם מוסדות וכן הלאה, כמו שאומן מתייחס אל האובייקט שלו. במידה רבה מאוד הייתה משום כך זרות מתמדת בינו לבין האופן שבו אנשים ראו את מה שהוא עושה, מכיוון שניתחו אותו, חשבו עליו כאיש של רעיונות. זאת אומרת, בעצם הוא היה משהו אחר במובן הזה. אז אני רוצה להתחיל מהחוויה הראשונה שרבקה כבר הזכירה אותה, מבחינתי אולי חוויית מפתח בכלל בחיים. הגעתי לאוניברסיטה, היה בשנה א', איך לומר, משעמם במפתיע בשביל מי שנורא נורא רצה כבר להגיע לאוניברסיטה, והמון דברים נראו נורא פקידותיים וכן הלאה, אבל היה הקורס, ההיסטוריה האינטלקטואלית, עם שני החלקים האגדיים שלו. זה תמיד מדהים לקלוט עד כמה דברים הם קצרי מועד באוניברסיטה. יש כמה שנים שפונקי ויהודה מלמדים, ואז מי שהיה לו המזל הזה ליפול שם על הכיתה, זוכר איזה מין משהו, אתם יודעים, בני דורי, תופעה מיתולוגית, שני הקורסים האלה, כמה שנים לפני כן זה לא היה, וכמה שנים אחרי זה שוב פעם כבר לא היה. ופונקנשטיין, האקדמאי, הסקולר, האינטלקטואל, הקלאסי, שכל כולו רעיונות, מדבר לאורך כל סמסטר א' באופן שפשוט צריך להקליט ולהדפיס, לא צריך לעשות הגעה, וכל דבר בשפת המקור, ואיזה סוג של חגיגה אינטלקטואלית באמת נדירה, שאין מילים, הפסקת סמסטר, והנה השיעור המתחיל, הסמסטר ב', יהודה עכשיו בא ללמד, והוא נכנס בשיעור הראשון לכיתה עם ארגז גדול מאוד של ספרים, ומה שהוא מבקש זה לגשת אחד אחד לשולחן ולמשש את הספרים. למשש את הספרים ולהרגיש את הקריחות ולראות מה תופס אותנו. מה תופס אותנו לגמרי ברמה החומרית, מבלי שאנחנו יודעים מהם הרעיונות שיש בספר. השאלה היא לאן אנחנו נמשכים. האם אנחנו נמשכים לספר ישן, מקומט, שכבר עברו עליו המון המון פעמים, ויש לו מין קריחת אור קשה כזאת, אתם יודעים, יפה, היום הספרים כולם יוצאים לאמזון עם אותם הקריחות, ואיבדנו במידה רבה את היכולת למשש ספר, להרגיש מתוכו משהו. אבל המישוש הזה מבחינת יהודה באותו רגע, הדרישה, הבקשה למשש, הסגירה איזה סוג של ביטחון מאוד מאוד עצום בזה שאנחנו נדע ליפול על הספר הנכון על פי המישוש הזה. אנחנו לא צריכים לקרוא מעמוד ראשון לעמוד אחרון, ישנם איזה שהם קווי מגע כאלה בין האופן שהספר כרוך והאופן שהוא כתוב והפונט שלו, ואולי זה משהו ששמענו או, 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 או קראנו פעם שקשור בו, שיגרום לנו להגיע אליו, לגעת בו, להרגיש אותו, להתרגש ממנו. נורא רצה שנתרגש מהספרים האלה, ואז לקחת אותו הביתה ולכתוב עליו משהו לקראת סוף הסמסטר בתור עבודה, וכמו תמיד לא מעניין אותי מה תכתבו, אני אחזור לזה אחר כך. ומכאן והלאה כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם במהלך הסמסטר הם דברים שיהודה רוצה לדבר עליהם בתוך ההקשר של ההיסטוריה האינטלקטואלית, אבל כרגע, מכיוון שהעבר הוא ההווה הוא העתיד, הכל רצף אחד גדול של משהו שנורא נורא אכפת ליהודה ממנו, ואת האכפתיות הזאת הוא מראה לנו דרך החומריות המוחלטת הזו של הספר, של המגע. ואני חושב שהדבר הזה הוא מפתח, כי יהודה משתמש בחומריות הזאת לאורך כל חייו, אני חושב, כמעט בכל מקום. זה נכון בבניית מוסדות, מכיוון שלבנות מוסדות אינטלקטואליים, זה אומר מבחינת יהודה לא פחות חשוב מאשר ההבניה הרעיונית, לבנות מטבח כמו שצריך, ושהאוכל יהיה טוב, ושבכל אחד מהחדרים תהיה מערכת סטריאו, מכיוון שבלי מוזיקה, בוודאי עם סוג המוזיקה שיהודה אוהב, אי אפשר הרי לעשות שום דבר. והמוזיקליות, הטעם, המבנה של החדר, האופן שהספרים מרגישים ביד, כל הדברים האלה הם גם בסיס שעליו אנחנו עובדים. הם אומרים את הקונטקסטואליות בעצמם, הם לא דורשים שיחה על זה, הם לא דורשים שהדברים יוסברו. אנחנו נוגעים בקריחה ואנחנו מבינים קונטקסט, וזה הדברים האלה הם חומר גלם, מהם אנחנו מתחילים לייצר את הדברים. הם גם המטרה, בסופו של דבר, עד שלא נגיע לתוצאה החומרית, עד שלא נגיע ליצירת האומנות שאותה ייצרנו, כל זמן שאנחנו רק בתוך המילים, אנחנו עדיין לא עושים משהו, אנחנו לא רוצים להישאר, שאנחנו רוצים להמשיך. ולכן יהודה לאורך כל חייו מקשיב לרעיונות האלה שהוא שומע מסביבו,
והנה עוד רעיון שהוא כבר שמע, ועוד רעיון שהוא כבר שמע, ועוד רעיון שהוא כבר שמע, ואז פתאום רעיון שהוא לא שמע. והדבר הזה, אוקיי, עם זה אני רוצה ללכת, אבל לא ללכת במובן של להמשיך לדון בדבר הזה, אלא בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה, בואו נראה מה אפשר לייצר מהדבר הזה. זה אוסף שלם, אינסופי, של מהלכים קטנים כאלה, שבהם יהודה לוקח רעיון והופך אותו למשהו שאנחנו יכולים לגעת בו, ועוד רעיון ועוד משהו שאנחנו יכולים לגעת בו, ואם יש מחלוקת בין רעיונות, עוד יותר טוב, בואו ניגע במחלוקת הזו, בואו נשמע את האנשים מדברים, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. בהרצאה האחרונה שיהודה נתן בויקו, ממש לפני מספר חודשים, שבה הוא דיבר על מערכת היחסים בין העולם הרעיוני שלו לבין התפיסה הניהולית שלו, הוא דיבר על אחד הפרויקטים הראשונים שבהם כמה אנשים חשובים מאוד עם תארים מאוד נכבדים ינהלו איזשהו פרויקט בויקו, אבל אז נביא כל מיני אנשים צעירים כדי ש, ואני מצטט, the terrain will be marinated, כלומר היחס לבניית האווירה האינטלקטואלית הוא אותו היחס של ייצור, כמו שאנחנו חושבים במושגים של בישול, עשייה בחומר, דבר שהוא סופר חשוב. לזה בואו נוסיף את העניין העצום, את התשוקה העצומה הזאת לדבר הזה שנקרא tacit knowledge. אני חושב שבמידה רבה, אם היינו רואים את יהודה כאומן פועל בתוך סביבה של אומנות, כמוזיקאי, כפסל, ככל דבר כזה, אנחנו לא היינו מתלהבים באיזשהו מובן מההתעקשות הזו, מכיוון ששם אנחנו אומרים המהות היא בעניין, אנחנו חושדים במילים, אנחנו חושדים ביכולת שלנו לעשות את הסגירה ההרמטית סביב המשמעות בעזרת המילים, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים את כל המקומות האחרים האלה, הקונטקסט מורכב מהמון המון דברים שהם לא ההתבטאויות כשלעצמן, ויהודה בעיניי היה אומן גדול של tacit knowledge, לא רק במובן שהוא התעסק איתו במובן האינטלקטואלי, דיבר עליו, כתב עליו, אלא במובן שבו לפחות מצידי אני יכול לומר, לאורך שנים ארוכות שבהם עקבתי אחריו מהצד באיזה סוג של השתאות שאני חושב שהיא מוכרת כאן להרבה אנשים, מתי משהו חשוב, מתי בתוך טקסט ארוך יש נקודה שצריך לאחז בה, מתי בתוך דיון משעמם יש רגע שאיתו אפשר ללכת הלאה. את זה למדתי תמיד משפת הגוף של יהודה, מהבעת הפנים שמשתנה פתאום, מהריכוז שמגיע לאיזשהו מין מקום, וכולם באיזשהו מובן מסתכלים ובודקים איך יהודה מגיב, והרבה מאוד פעמים לא כנס אחד ולא שניים, ואני בטוח שלכל אחד מהאנשים כאן יש חוויות מהסוג הזה, סוג של תגובה כזו של אומן של יהודה, שבסופו של דבר אחר כך ביום השני או השלישי או הרביעי של הכנס, או אולי חודשיים אחרי זה, אולי שנה אחרי זה, מייצרת אצל הרבה אנשים תוצר שהוא אכן תוצר ברמת ניסוח הרעיונות המדוקדק, שיהודה לא הלך לשם יותר מדי פעמים. הכוח של האומן שכמו מסתובב באיזושהי גלריה ורואה את התמונות ופתאום אומר זאת אומנות, על זה אנחנו צריכים ללכת. אני לא יודע מה זה אומר, הרבה פעמים יהודה היה אומר, אני לא יודע מה המשמעות של זה, אבל אני יודע שזאת דרך. וזה סוג חשיבה של בן אדם שנותן לאף שלו, לחושים שלו, לתחושות שלו, להוליך אותו במקום שבו אנחנו רגילים לתת למילים ולניסוח הרציונלי להוביל אותנו. ובמובן הזה אני חושב הוא היה יחיד בתוך בדור ובעל השפעה עצומה, עצומה על כולנו. מתוך כל זה יכולת הזיהוי, שאני חושב שגם גם הוזכרה כאן, באמת יכולת פנומנלית של ללכת, אתם יודעים, חושב שמתאר לעצמי שכולם מכירים את אופני הקריאה הפנומנליים של יהודה, האופן שבו יהודה עבר בשיטתיות על תקצירים, על רביוז, בניו יורק רביו בוקס ורביוז אחרים, על כמויות עצומות של ספרים, להסתכל ולשים בצד, ולהסתכל ולשים בצד, שוב פעם לא אופן קריאה מוכר, כמו שאנחנו מכירים את העולם האינטלקטואלי, כמו שכאילו הוא אמור להיות באיזשהו מובן, משהו שיותר דומה, כמו שאמרתי קודם, לשיטוט כזה בגלריה, שקודם כל אומר, אני הולך לסיור גלריות, אני הולך לראות הכל.
אני לא מפסיק בגלל שאני עוסק במשהו, לא להסתכל, אני מסתכל על הכל, אבל אני עובר על זה שתי שניות ועל זה שתי שניות, ואני יודע, זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד, זה כן עובד. ומרגע שמתגלה שזה כן עובד, באותו הרגע, מבחינתו, זה אומר, על זה אני הולך. מה זה אומר? אני מתקשר לכל מיני אנשים ב-11 בלילה. אתה חייב לקרוא את הספר הזה. למה יהודה? אני לא יודע עד הסוף. לפעמים אחרי 11. לפעמים אחרי 11. אני לא יודע עד הסוף, וזאת נקודה סופר חשובה מבחינתי. בן אדם שלא מחכה לניסוח המלא והשלם של התובנה, אלא כמו אומן מרגיש שכאן יש משהו, ועכשיו יאללה נלך על זה, נשלח את זה לעוד אנשים, ונראה לאן הדבר הזה עובד, הולך, אני חושב, סוג מסוים של דינמיקה של אומן, שכאשר היא מובאת בכזאת אינטנסיביות לתוך עולם אינטלקטואלי, היא מייצרת דברים מאוד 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 שונים ומאוד מאוד אחרים. הארגומנטציה שנלווית לאופן הפעילות הזה, אופן הארגומנטציה הכל כך ספציפי של יהודה, גם היא ארגומנטציה של אומן. כלומר, אני לא הולך לבזבז עכשיו את הזמן שלך ושלי, כדי לשכנע אותך בטיעונים אובייקטיביים לטובת מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה להקים תוכנית למצטיינים. אני רוצה לעשות את זה. אני רוצה לעשות כך וכך דברים בבנליר, אני רוצה כך בויקו, אני רוצה לקחת את הדברים לאיזשהו מקום, איזושהי סובייקטיביות מלאה, רגועה, אולי הסובייקטיביות הכי רגועה שיצא לי לפגוש בחיים שלי, של בן אדם שבאיזשהו רגע אומר, הבנתי כאן משהו, והחל מכרגע, אני ממש לא בביזנס של לנסות לשכנע אותך באיזשהו מובן אובייקטיבי שאני צודק. אני אשמח כמובן להיכנס לכל דיון, יהודה מאוד מאוד אהב לשוחח ולדבר, אבל באיזשהו מובן מרגע שהסובייקט שלי הגיע לאיזושהי תובנה, התאגנתי במשהו, עכשיו אני הולך ובונה מהדבר הזה משהו. ואם אתה רוצה להתדיין איתי על הדבר הזה באופן שיתאים לי, ליהודה, בוא דבר איתי אחרי שנראה את התוצאות של הניסוי. תן לזה כמה שנים, נראה. אני פותח פה איזשהו מהלך. פתיחת המהלך הזו היא יושבת על איזה סוג של ביטחון עצמי עצום, שהוא מחובר באופן מיידי לאיזה סוג של צניעות, שגם היא צניעות של אומן. אני לא מתעניין באמת, ואני עכשיו הולך להגיד כאן משהו שאולי הוא קצת, אני יודע מה, מורכב, אבל אני חושב שהוא נכון. אני לא מתעניין באמת כשלעצמה, אני רוצה להגיע לאמת בסופו של דבר, אבל בדרך לשם אני מתעניין בכנות. מה שמעניין אותי היא הכנות של האמירה, לא רק במובן הביוגרפי הפשוט, אלא במובן הזה שבו ברגע שאני רואה מולי בן אדם שלא עושה את עבודתו האינטלקטואלית כפקיד, אלא עושה אותה מתוך תחושת שליחות של אומן, אז עד כמה שאני יכול לעזור יהודה, עד כמה שאני יכול לקחת אותו, את הדבר הזה לכל מיני מקומות, אני אעשה את זה. והעניין הזה בכנות יצר יחס מאוד נדיר, מאוד נדיר, שהוא שוב פעם יחס של אומן גדול, לתזות שיהודה לא הסכים איתם במפגיע, ותמך בהם ועזר להם, וקידם את האנשים, מכיוון שהוא האמין בכנות האינטלקטואלית, בכנות האומנותית הזו של האנשים, ואמר על זה אני הולך. זה נוגע בעוד המון דברים, אני אזכיר ככה בקצרה עוד כמה נקודות ואז אני אסיים. זה נוגע באיזושהי אוטוביוגרפיות מוחלטת בעיניי כמעט של כל דבר שיהודה עשה בכתיבה או במחקר. כלומר, אני חושב שזה סיטואציה יחסית נדירה בעולם אינטלקטואלי, שאם אנחנו אומרים בן אדם כותב על two-tier thinking, ואז אנחנו מסתכלים על האיש עצמו, ואנחנו אומרים, הנה לכם ה-two-tier thinker הטוב ביותר שמסתובב ברחובותינו, אנחנו לא תמיד כותבים או חוקרים את מה שאנחנו. וכשאנחנו מדברים על הצורך העצום, הדחוף, היומיומי הזה, להציל את העולם משואה שנייה, מהיטלר שני, על ידי חשיבה מחדש של עקרונות יסודיים, ה-enlightenment וכן הלאה, זה סוג של התעסקות שהוא אוטוביוגרפי באופן מוחלט. ובן אדם שחוקר את העולם שסביבו ואת הקטגוריות של עצמו ביחד וכאילו אין הבדל ביניהם ונוצרת איזושהי מין שלמות שהולכת אל מעבר לתכנים ומייצרת איזושהי אפשרות
מצד אחד לחופש בלתי נתפס, אחד הדברים שיהודה הכי אהב להשוויץ בהם, אתם יודעים, לא היה שוויצר בשום מובן, אבל אהב להשוויץ, זה היה מצחיק כזה, כל פעם הוא אומר, בחיים שלי לא פרסמתי מאמר ב-referee journal. בחיים, הצלחתי לעבור קריירה שלמה, אמר את זה פעם אחר פעם, גם בהרצאות האחרונות, כל פעם, שמרתי על איזשהו סוג של חופש, שהוא שוב פעם, סוג החופש שאומן מחפש במקום הרדיקלי שלו, והרבה פעמים אינטלקטואלים לא מרגישים שזה בהכרח מה ש-on their plate, זה אפשר לייצר מהלכים אינטלקטואליים, למשל, הרעיון הזה של concepts in flux, הרעיון הזה של embracing contradictions, שחוזר הרבה אצל יהודה, וכמובן, images of knowledge, למה image, למה הדבר החזותי הזה שאנחנו מסתכלים, איך אנחנו יכולים להבין תיאוריה שאומרת ישנו מישור שלם של מילים ורעיונות, בשביל להבין מה שקורה שם צריך להסתכל בדימויים, בציורים, בדברים שאפשר לגעת בהם מאחורה, באומנות שנמצאת מאחורי הדבר הזה. זה נתן ליהודה סוג מסוים של גמישות מחשבתית שאפשרה לו, אני חושב פחות או יותר, לעבור בדילוג מעל הרבה מאוד מהבורות הקטגוריים האלה שאנחנו נכשלים בהם ונופלים בהם ונכשלים, ויהודה היה מדלג מעליהם, מכיוון שבאיזשהו מקום, אני חושב, כל הזמן מה שהוא רצה זה לפתוח, לייצר מצב שבו בן אדם שעושה עבודה אינטלקטואלית יהיה כזמר האופרה, יהיה כבמאי התיאטרון, יהיה כצייר, יהיה כאומן, ואני חושב שהוא בעצמו בחלקים גדולים מאוד מהעשייה שלו, בעקשנות, בחביבות, בנסיכיות הזאת, הצליח לעשות את זה לגמרי. אני רוצה לסיים באמירה אחת שנוגעת גם לי, ואני חושב שגם לאנשים אחרים, באופן יותר אישי. למותר לציין שלאורך שנים הייתי איתו, למדתי ממנו, התיידדנו, זה היה דבר מדהים, ללא ספק. אבל יש איזשהו עיקרון שיהודה בשנים האחרונות, כשהוא מדבר על האופן שבו הוא ניהל מוסדות, בחר לחזור אליו פעם אחר פעם, כולל בהרצאה האחרונה שהוא נתן בויקו, ותשמעו את הניסוח הנפלא הזה של בן אדם שבאמת מרגיש את המילים שהוא אומר. הוא אומר, אחד העקרונות הכי גדולים שהשתמשתי בהם בימי חיי היה to give credit before it is deserved. יהודה לאורך כל חייו, ואני חושב שגם בדבר הזה הוא היה אומן גדול, הוא הסתובב ונתן קרדיט לפני שהקרדיט הזה היה מגיע. הדבר הזה הוא, עכשיו, יש שני ניסוחים. יש את האפשרות של לתת קרדיט במצב שאתה לא יודע אם יגיע מתישהו. ברגע שבאנם אומר לתת קרדיט לפני שהוא מגיע, לפני שמגיע לקבל אותו, before it is deserved, זה אומר שיש לו את היכולת הזאת, את אין האומן הזה, כמו שהייתה ליהודה, להסתכל אל תוך העתיד, כמו שאנחנו רואים איזה מין בית מט לנפול ואנחנו מצליחים לראות בעיני רוחנו איך הוא יראה אחרי השיפוץ, להסתכל על איזה סטודנט צעיר או על איזה מישהו שנכנס אליו למשרד לחמש דקות, לגלות משהו, להבין, ואז לתת את הקרדיט הזה. אני חושב שהחיים האינטלקטואליים שלי לא יכולים להיות מה שהם, וגם של הרבה אחרים, אלמלא יהודה ידע לתת לי ולאחרים קרדיט הרבה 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 לפני שהגיע לנו משהו. ובמובן הזה, מעבר לכל שאר הדברים, אני חושב שהוא משאיר אחריו מורשת של אנושיות, שיש לה אולי גם, לא אולי, יש לה יסודות מאוד עמוקים בעולם של החשיבה הומניסטית, אבל יש לה גם בסופו של דבר יסוד מאוד מאוד עמוק באנושיות של בן אדם, של בן אדם שנשאר תמיד בתוך העולם של החומר, שיודע שבלי האוכל החם ובלי הקונצרט ובלי הדברים האלה, המילים של הדיון האינטלקטואלי מאבדות ממשמעותן, הופכות להיות ריקות ושקופות, ומצליח לייצר ממשהו שכשלעצמו מרחף בשמיים של לוגיקה, משהו שהוא בסופו של דבר לאורך הרבה מאוד שנים, אינטראקציה אנושית, אינטראקציה אנושית חמה, חכמה, יודעת, סלחנית כשצריך ותקיפה שצריך, וכן הלאה וכן הלאה. יהי זכרו ברוך. לפני שאתם
מתפזרים. אני חושב, אנחנו קצת חשבנו גם קודם על מה היה כדאי לעשות, כי בערב זיכרון נורמלי אין שאלות, ובדיון אקדמי יש שאלות, ואני חושב ששני הצורות, שתי הצורות לא מתאימות ליהודה, ואני הייתי חושב שאם מישהו, הרי זה אוסף נדיר של אנשים, ואני חושב שחלקכם הכירו את יהודה היטב, ואם יש מישהו שרוצה בשלב זה להגיד משהו, לשתף אותנו באיזושהי אנקדוטה, לספר משהו מתוך ההיכרות האישית האינטלקטואלית, אז אני פותח את הבמה לכם. ואני יודע שתמיד יש רגע של דומיה שאף אחד לא רוצה לקום, אבל אני חושב שהרי הדבר מוקלט, נכון ניסים? כן, אז הדבר מוקלט, ואני חושב שאם אי פעם נכתוב את הביוגרפיה, אז זה רגע טוב לאסוף חומר ביוגרפי גם כן. ולכולנו יש הרבה מאוד סיפורים, היינו יכולים לבלות פה עד חצי הלילה, אז אם יש מישהו אבל שיש לו משהו שהוא זוכר שמאפיין אותו, אני אשמח לשמוע, כן. תקום. כן. זה עובד? עובד. יהודה היה המורה שלי בגימנסיה במשך שנתיים לפיזיקה, ואני יושב פה וחושב, ואני נדהם שהוא בסך הכל היה בשמונה שנים מבוגר מאיתנו. אנחנו היינו בני 16, ועד 18 הוא היה המורה שלנו בין 24 ל-26. ואני רואה פה בקהל, אני רואה די הרבה מהתלמידים שלו מהגימנסיה. הם לא למדו אצלו, הם לא היו סטודנטים שלו באף אחד מהמוסדות שהוזכרו פה, אבל בגימנסיה אנחנו למדנו אצלו, ויש הרבה דברים שאנחנו יכולים להגיד, אני לא רוצה להאריך. אנחנו שלחנו ליהודה, הכיתה שלנו שלחה לו אוסף של דברים שכתבנו לו לקראת מותו, שידענו כבר שזה הסוף, ושלחנו לו, ויש שם הרבה דברים מעניינים, שזה מצגת שנמצאת באינטרנט, ואני אשמח להעביר לכם את זה אם אתם רוצים. תודה. עוד מישהו? כן, זה יש שם באמצע. אתה צריך להדליק את זה אבל. תדליק. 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 אולי יש כאן מישהו שמכיר אותם בתולדות. שומעים? כן. אני כמו מיכאל, למדנו באותו מחזור, היינו המחזור הראשון שיהודה לימד בגימנסיה העברית, הוא היה בסך הכל עדיין לפני סיום התואר הראשון שלו באוניברסיטה, אבל הידע המקיף שלו היה פשוט מדהים, הוא גם עשה לנו חוגי בית לפילוסופיה והיסטוריה של המדעים, למעשה אותם הדברים ששמענו מפי הדוברים המכובדים שדיברו מקודם, כבר שמענו לפני יותר מ-50 שנה ממנו בחוגי הבית, בצורה, הייתה לו ספרייה שפשוט היה אפשר רק להתפעל ממנה, והוא חילק, מי שבא אליו ישר נתן לו ספר ביד, תעיין, תקרא בזה, תיתן לי סיכום, זה היה פשוט יוצא מהכלל. בנוסף לזה, חוץ מזה, הוא היה גם מורה לפיזיקה שלנו ומחנך. כמחנך הוא נתן לנו למעשה בית פתוח, תבואו אליי בכל שעה, מכל שעות היום, גם בנושאים לימודיים וגם בנושאים אישיים, ואנשים הרגישו חופשי לבוא אליו. אני לא יודע אם מישהו עוד מהקהל פה היה מהמחזורים האלה, אבל זה פשוט היה מורה שלא לא היה מקובל גם באותה תקופה. זמן קצר אחרי שסיימנו את הגימנסיה, אני הבנתי שהוא עבר לאוניברסיטה, ואנחנו כבר למעשה לא כל כך היינו בקשר איתו, אלא מפעם לפעם שמענו איך שהוא מתקדם בקריירה המדעית שלו, וזה מאוד הדהים אותנו. אז יהי זכרו ברוך. תודה. יש, כן, בבקשה, יש פה. אז יש.
דלוק, כן. אני לא אדבר על הצד האינטלקטואלי. אני, שמי גבריאלה וויליאמס. אני, יחד עם יהודה, הקמתי את מכון ון ליר, ויחד עם יהודה, הקמתי את המכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדע. והסיפורים שלי עם יהודה דרך השנים הם באמת סיפורים בלי סוף. אני רוצה להזכיר סיפור אחד שנוגע למכון ון ליר. רק התחלנו, הבניין הזה היה ריק. היה יהודה ואני ושומר. וזה היה די מפחיד, זה אני יכולה להגיד לכם, כי זה, הבניין הוא גדול, זה לא. יום אחד מטלפנים, רוצים את יהודה, מי מדבר? דוקטור לואיס משהו, אני לא זוכר את השם, אני מעבירה את הטלפון, 5 דקות אחרי זה, יהודה יוצא בצחוק גדול, מה קרה? דוקטור לואיס הוא בעל מסעדת גורמה בעין כרם, והגיע אליו לקוח מאוד חשוב, האלוף במילואים יפה, שהיה אז ראש החברה להגנת הטבע. והוא לא ידע את זה, הדוקטור לואיס הזה, והגיש לו תפריט, איילה ברוטף יין. טוב, האלוף התרגז מאוד. ואיים עליו שישבור לו את המסעדה, את העצמות וכו'. אז דוקטור לואיס בצר לו, אומר, יש לי איילה במקרר שלי. מה אני עושה? מצלצל לידידו הטוב, גם לנצמן, דרך אגב, ליהודה. האם אני יכול לשלוח לך את האיילה? טוב, למקרר בבית כמובן לא היה מקום, אז לאן להעביר? למקרר של ון ליר, של יו הגדול. אבל המקרר של ון ליר הוא כשר, אי אפשר שמה להכניס. הצלחנו להשיג את ניילונים בלי סוף, וכעבור כחצי יום הגיעה איילה המבוטרת לחלקים יפים, עטופה בניילונים רבים, הגיעה למקררים של ון ליר וחיכו בנחת עד שיהודה הכין 2 ארוחות גורמה בבית שלו, ואחת מהם אני השתתפתי, היה נהדר. יש עוד מישהו? כן, בבקשה פה. אני הכרתי אותו הרבה הרבה ולמדתי גם ממנו הרבה, אבל לא היה לי מזל להיות תלמיד שלו. ופעם בהרצאתו של פרופסור רוטנשטרייך על ווייט הד ישבנו יחד ושמענו את ההרצאה על ווייט הד, פילוסופיה של המדע, ואיתנו היה גם פרופסור הורוויץ מתל אביב. ואחר כך איכשהו אני הגעתי לפה לוון ליר, אני ראיתי אותו מאחד מהפרופסורים שלמדו איתי וגם שאני מכיר אותם, ופעם אמר לי, מה איתך? אמרתי לו שלום ועבר. אחר כך היה כנס 100 שנה למדען איינשטיין, 100 שנה לאיינשטיין, ושם היה ספרים, זאת אומרת של כל מיני דברי מדע. אז אחד מהספרים האלו היה 100 שנה של איינשטיין עם כל התיאוריות שלו. אני התחלתי להסתכל ו... ראיתי איזה ספר, אז הוא אומר לי, אני יכול לתת לך ב100 דולר את הספר הזה. אז הוא נתן לי את 100 שנה של איינשטיין, ויש לי כל המדעים שלו.
וחוץ מזה אני הכרתי אותו ולמדתי אצלו וראיתי תכונות יוצאות מן הכלל, ובהרצאות שהיו ניתנות פה בבלניר הוא היה כל הזמן נוכח וכל הזמן היה מלמד, היה בן אדם רחב וגדול, יהיה זכרו ברוך. טוב, אני חושב שאחד הדברים שראינו הערב שוב ושוב זה האנרגיה שהיה לאיש הזה, ואנחנו מצווים לפעול בדרכו עם אותו מרץ, ויהי זכרו ברוך.